אוקיי, אני לא מאמינה שנגעתי בציפורים הקטנים שלי. ונמשיך לשם, בואו. סליחה, מיה. נמשיך לשם מיד לצאת, ושמנו כאן שרת ביחד ננצח. יורדים במדרגות. כך מפחדת, ויש שם גם את כל זה. באו אותי לדלת האחורית, ויש שם גם, אם אתם לא רואים, דרך מכונית של אבא שלי, ועד בניין של חברה שלי. שהיא לא בכיתה שלי, אבל אני מכירה אותה. זה בא אלינו. מה את מתלהבת? זה לא אני משהו אחר. ג'ינגה באו, ג'ינגה באו, ג'ינגה סטה, וואו. ג'ינגה באו, קוויון, ג'ינגה. מצטערת, אבל יש לך מעבר. שים חלק 2, חלק 3 שכבר חבד